כולם, מה קורה כאן דיאנה, וכמו שאתם רואים אני נמצאת במקום שונה, שזה משהו שלא רגיל. אז בעצם היום אני אעשה אתגר שאני ממש מפחדת ממנו, של שילובים מוזרים של אוכל ושאני בעצם צריכה לאכול אותם. לפני שאתם אומרים לי שאני עתקתי מסרטונים אחרים, אז כן, זה באמת נכון, אני הסתכלתי מסרטונים אחרים בחול, ובעצם הסתכלתי ולקחתי קצת, אבל את כל השאר אני יצאתי גם באינטרנט, אז אל תקראו לי מה תקנית. זה נכון, אבל כאילו, אני יודעת, זה לא צריך עכשיו להזכיר לי. אז בלי יותר מדי חפירות מיותרות, בואו נתחיל. אוקיי, אז זה נראה ממש קצת, אבל האמת היא שזה לא נראה כזה מגעיל. זה בעצם צ'יפס עם נוטלה. האמת היא שזה לא נשמע כל כך מגעיל, זה לא באמת נראה כזה מגעיל, זה נראה בסדר יחסית. צ'יפס, כאילו, ממקדונלדס. לא צריך להגיד את זה. זה צ'יפס של מקדונלדס, אני אוהבת צ'יפס של מקדונלדס, אל תהיה דונט ג'אג', ונוטלה, כמו שאתם רואים, אבל כבר שמתי אז לא צריך את זה. אוקיי, בוא ניקח את הכי גדול, יאללה בוא נתחיל בוא נאכל. אומייגאד, זה מה זה קצת, שמתי קצת. אוקיי. תקשיבו שאני לא מרגישה את הצ'יפס בכלל. בכלל, אני מרגישה רק את הנוטלה. זה בכלל לא מגעיל, אני מרגישה רק את הנוטלה, אני לא מרגישה שיש צ'יפס. כאילו אין לזה טעם, זה פשוט נוטלה עם צ'יפס. אני מרגישה רק את הנוטלה, אני לא מרגישה שום צ'יפס, כאילו. למרות שצ'יפס אמור להיות בכלל עם מלח, ואני בכלל לא מרגישה שום מלח, שום צ'יפס, אני מרגישה רק את הנוטלה, זה מוזר, אני אוכל אותו. אני לא מרגישה את הצ'יפס בכלל, זה כל כך מוזר. אוקיי, אז הדבר הבא שהוא נראה לי הדבר הכי מוזר בעולם, כאילו השילוב הכי לא קשור שיש, שזה אוריאו עם מיץ תפוזים. כן, אז זה לא שאני עכשיו עומדת לערבב את זה ביחד במיקסר או... לא. אני פשוט לוקחת את זה וטובלת במיץ תפוזים, זה כל כך לא בסדר. מי המציא את השילוב המטומטם הזה? אני שונאת מיץ תפוזים, שתבינו. זה שמצחיק, יאללה. עכשיו אתם בטח תעשו כזה, איך את לא יודעת מיץ תפוזים? זה טעים. אני לא סובלת. אני אוהבת אוריאו, אבל כאילו, המיץ תפוזים ירוס. שמעתי. אומייגאד. איך! אוקיי, אני ממש לא ממליצה על זה, זה פשוט כל כך מגעיל, זה פשוט... אני לא יודעת אפילו איך להסביר, זה הדבר כאילו הכי מגעיל שאכלתי בחיי, זה באמת מגעיל. אל תנסו, אל תנסו את זה, אל תלמדו ממני, לא! תאכלו דברים טעימים, תאכלו את האוריאו, אל תוסיפו לזה מיץ תפוחי. תפוזים. אל תעשו את הטעות הזאת, לא. אוקיי, אומייגאד, אני לא מאמינה שהגענו לזה. זה נראה לי באמת... אוקיי, אוקיי. אז זה בעצם אוריאו עם מלפפונים. למה להרוס אוריאו? כאילו, לא אכפת לי מה... זה כאילו גם ככה לא נהרס, כי זה גם ככה מגעיל, אבל למה להרוס אוריאו? כאילו, תראו את זה. אני לא מבינה. למה אני צריכה לעשות את זה? אומייגאד! אני לא מבינה, למה אני עושה בשביל הערוץ הזה? לא, אני לא יכולה, די, אימאלה, אימאלה. בקושי נגסתי בזה, בקושי נגסתי בזה וזה הגעיל לי את החיים. אני לא יכולה לאכול אפילו מלפפון חמוץ לבד, אני פשוט לא יכולה, זה מגעיל, לא, אימא לה, אימא לה, זה עשה לי סיוטים. אוקיי, אז עכשיו המאכל הרביעי, שהוא נשמע מגעיל, אבל תכלס אני לא באמת יודעת להסביר, אבל זה כאילו, זה פרחיות עם חמת בוטנים. עכשיו, באמת, אני לא מבינה מי ימציא את הדברים הזויים האלה, אני לא מבינה למי כאילו אין חיים שעושה דבר כזה, אני מבינה שלי אין חיים, אבל לא הייתי פשוט אומרת, טוב, בוא ניקח בצל ומרשמלו ונחבר אותם ביחד, אוקיי? לא, זה לא הלך ככה. אוקיי, אז זה לא סגור, כי אני אסגור את זה רק, אחר כך. אז אני רק מראה לכם שכן, יש פה חמת בוטנים, כמו שאתם רואים. עכשיו אני אסגור את זה. אני לא מרגישה את החמת בוטנים בכלל. אוקיי, אז כרגע שמתי יותר חמת בוטנים, נראה אם זה יעזור, כאילו. אוקיי, זה מה זה לא מגיע? תכל'ס זה בסדר. זה כשאוכלים את זה ביחד, כשמרבים את זה ביחד, זה כאילו מרגיש אותו טעם. זה כאילו מתחבר טוב ביחד, זה דווקא לא כזה הזוי, זה דווקא נראה בסדר, זה לא... תאכלו, תאכלו. אוקיי, אז המאכל הבא זה בעצם עוגיות שוקולד צ'יפס עם גבינה. אני שונאת גבינה. כאילו, אין לי בעיה טוסט גבינה, אבל זה לא הכי טעים בעולם, זה ממש יבש לי. כמו שאפשר לראות, אז טיפה חיממתי את זה, כדי שזה לא יהיה כאילו גבינה ממש קשה. חיממתי את זה לאיזה 10 שניות, וזה כבר יצא כאילו זה מחומם כבר כאילו 30 שניות, אבל זה 10 שניות. הייתי בטוחה שזה בכלל לא יעבוד ל-10 שניות, ורציתי לעשות יותר, אבל בסוף לא. אוקיי, אני לא...
אוקיי, בוא נאכל את זה. זה לא כזה רע, כי אני מרגישה יותר שעוגיות שוקולד צ'יפס יש לי גבינה. מרגישים קצת זה גבינה שתולשים אותה, כאילו. באמת שזה שילוב לא כזה רע. הייתי בטוחה שזה יהיה ממש מגעיל ואני רק את זה, אבל מסתבר שרק כל דבר שיש בו מלפון חמוד זה בעצם מגעיל, וזה לא כזה מגעיל. אוקיי, הדבר הבא שלדעתי הוא לא יהיה מגעיל לדעתי לדווקא טעים, כי זה פיצה, כאילו. זה בעצם פיצה עם נוטלה. תכלס, זה הדבר שהכי חיכיתי לו כל הזמן הזה. אני פשוט חיכיתי שיבוא הפיצה. זה לא נראה מגעיל, כי זה שוקולד ופיצה, ושתי הדברים עוברים עליי ביחד. Oh my god, היה חלק פה, שם גיל. זה מה פיצה? מה עובר על הפיצה? רגע, רגע. Hello darkness, my old friend. כאילו בהתחלה אוכלים והכל סבבה, ואז זה מגיע לסוף, אז יש חלק מגעיל כזה, זה מוזר, אני לא מבינה כאילו מה עובר פה על הפיצה. זה לא כזה טעים, זה כאילו בסדר, אני יכולה לסבול את זה, אבל זה לא הכי משהו. הייתי בטוחה שזה אפילו יותר טעים מפיצה רגילה. מסתבר ש... אני לא ממליצה, אבל נגיד אפשר לסבול עם זה. אם אתם רוצים לנסות תנסו, אבל אני לא בדיוק ממליצה שתאכלו את זה ליומיום. פחות, פחות. אוקיי, אז הדבר האחרון, שמרתי משהו מגיע באמת לסוף, אבל זה גם חמוץ. אני כאילו ביקשתי לדלג על החלק הזה ופשוט לסיים את הסרטון, אבל כאילו... אי אפשר כבר קניתי. עוד פעם מלפון חמוץ, אני רק אלקק את זה ואני ארק את זה, אוקיי? אני פשוט... את הדבר הקטן הזה. אז זה בעצם מלפון חמוץ וחמת בוטנים. הרסנו את החמת בוטנים, הרסנו. כאילו, למה אני עושה את זה? למה אני עושה את הסרטון המטופש הזה? אוקיי, ובגלל שזה אחרון, אני צריכה לנסות לפחות לבלוע. עכשיו, לא נראה לי שאני אצליח. אני לא יכולה, אני אפילו לא לאסתי, אתם מבינים? זה כמו קודם. אני פשוט לא יכולה ללעוס, אני כאילו מרגישה את זה בעולם הזה. אוקיי, אז תכתבו לי למטה בתגובות מה אתם חושבים שהיה הכי טעים ומה אתם חושבים שהיה הכי מגעיל. אתם יכולים גם לעשות עיתון בבית אפילו, זה יהיה צ'אלנג', ואז להגיב לי. לא נראה לי שמישהו רוצה. לדעתי הכי טעים היה פרחיות עם החימת בוטנים. לדעתי זה פשוט השתלב טוב. כאילו, אולי זה נשמע ממש מוזר, אבל האמת היא שזה היה דווקא די טעים. אוקיי, לגבי הכי מגעיל, הקטע הוא זה שאני מתלבטת על הכל, בעצם. גם המלפון החמוץ עם החימת בוטנים וגם המלפון החמוץ עם האוראו, שניהם היו מגעילים בתכלס, כי זה מלפון חמוץ, אין מש... כאילו, יותר הרגיש אותה למלפון החמוץ עם החימת בוטנים, בגלל שזה היה כאילו בחוץ בעצם, החימת בוטנים היה בפנים, בתוך זה, אז לדעתי יותר הרגישו את זה, אז זה היה הכי מגעיל. אז זהו, זה היה הסרטון, אני מאוד מקווה שאהבתם, אז אני רק מזכירה לכם לכתוב מה לדעתכם היה הכי מגעיל ומה לדעתכם היה הכי טעים. אם אהבתם, תעשו לייק, ואם יש לכם משהו לומר על הסרטון, תכתבו תגובה פה למטה, ואל תשכחו לרשום לערוץ בכפתור אדום למטה. אז זהו, מקווה שאהבתם. ביי!